היי אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל ואתם איתי כאן בפה ביוטי. אז אני לא יודעת אם אתם זוכרים את הסרטון שלי שעשיתי בקיץ, שהוא היה איך להיות רעננה גם בקיץ, קישור למטה. חברים שלי מאוד צחקו עליי על הסרטון הזה והם אמרו למה לא, בואי תעשי גם איך להתחמם בחורף. אז אמרתי לעצמי, וואלה, זה רעיון טוב. וכן, זה ישמע ממש דבילי, אבל אם אתם לא יודעים, אז יש לי כמה דרכים שזה מאוד יכול לעזור לכם, אז פשוט בואו נתחיל. אז הדבר הכי בנאלי שיש זה פשוט לשים על עצמכם שכבות ושכבות ושכבות של בגדים. אם זה סוודר, מעיל, צעיף, כובע חם, גרביים חמות, כפפות, מגפיים, חם צוואר, חולצה טרמית, מה עוד? וואו, יש כל כך הרבה. באשר למאכלים, אני מאוד ממליצה לכם כמובן מרק חם, או שאולי גם שוקו חם, שאני פשוט בחורף, אני מכורה לשוקו, כל הזמן שוקו, יש לי, וואו, יש לי כל כך הרבה כוסות ריקות משוקו שפשוט סיימתי אותן, והן כל הזמן מסתובבות לי בחדר. כן, אני יודעת, אני מכורה לשוקו. תה, גם, אם יש לכם אח, לא אח כאילו, אח אחות, לא דבר כזה, אך כאילו להדליק אש בום, אז ברור שלהדליק אותו בחורף. וכמובן שמזגן על חום אם לא הדלקתם. כשאתם מתקלחים, תדליקו את הדוד. רעיון מאוד טוב, תסמכו עליי. אתם יכולים לשים בחדר שלכם רדיאטור, זה מה זה כיף, פשוט ככה, ליד הרדיאטור, לשים את הידיים, זה חם, זה כיף. ואתם יכולים להתקרבל בפוך, וכמובן להתקלח במים חמים. אני בן אדם שאוהב להתקלח במים רותחים, בייחוד בחורף. זה פשוט מחמם את הגוף ומשאיר אתכם חמים לאיזה כמה שעות טובות. ואז אם תסתכלו במקלחת, אתם יכולים לראות כזה עדים יוצאים לכם מהגוף, מהידיים, ואתם כזה כמו גיבור על כזה מטורף. וואו, יש לי עדים, וואו. כמובן, אם אתם רוצים שהשתייה שלכם תישאר חמה, תשתמשו בטרמוס. אתם יכולים לישון עם כרית חימום. חימומית, צמיחת פליז, חיית מחמד אם יש לכם איזה חתול או כלב, פשוט להתקרבל איתו. כן, זה לא מחמם, זה סתם חמוד. אם יש לכם צו, כל הבאסה, הוא לא יחמם אתכם. לא מצליק מיד, תחשבי על פתיחות אחרות. והדבר האחרון שאתם בטח תצחקו עליי, או שלא, כי כל מי שיודע, ספורט זה אחד הדברים שהכי מחממים. גם אם עכשיו, לא יודעת מה, אפס מעלות, וממש ממש קר, ויורד שלג, ואם אתם תעשו ספורט, אם אתם תזוזו, פשוט לנוע קצת, או לא יודעת מה, לרוץ טיפה, לעשות שכיבות צמיחה, פשוט להפעיל את עצמכם, אז הגוף שלכם ישר מתחמם, ואז אתם יכולים, מרוב שחם לכם מהספורט, אתם יכולים פשוט להוריד את הבגדים מרוב שחם לכם, וזה, כולם יסתכלו עליכם, מה אתם משוגעים? כאילו ממש קרה, איך אתם מורידים את הבגדים? איך? טוב, אז אני מקווה שהסרטון עזר לכם, ושיהיה לכם מאוד חם בחורף. אני מזמינה אתכם להתחמם איתי בערוץ שלי. וואי, זה נשמע ממש מפגר, מיכל. כן, אם לא נרשמתם אליי, היי, אני מיכל, כן. פרטים למטה, פשוט תירשמו אליי, או... אתם לא חייבים, כאילו, אם בא לכם, זה לא... אני לא מחייבת אתכם, כאילו. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם חורף חם, כמו שכבר אמרתי, ביי!